קודם כל ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם ותודה לצו מניעה שבאמת אתם מארגנים את כל ההרצאות האלה. זה מקום טוב לדבר על פעילות גופנית כי זה באמת כמו תרופה. נדבר בהרצאה הזאת על התמודדות עם נוירופתיה ונסביר מה זה בעזרת תנועה. בייחוד שאנחנו יודעים שבמעי הגס פעילות גופנית, ואנחנו נדבר על המינונים, מפחית את הסיכון להישנות של המחלה בצורה משמעותית. אז בואו נתחיל ונצלול ונבין מה זה נוירופתיה פריפרית. אז בעצם אנחנו מדברים על פגיעה בתפקוד בעצבים שהם היקפיים. זאת אומרת, עצבים שהם מחוץ למערכת העצבים המרכזית. המערכת העצבים המרכזית זה כולל את המוח שלנו וחוט השדרה שמתחבא בתוך החוליות, וכל מה שקורה בידיים שלנו וברגליים, שם זה מערכת העצבים ההיקפית. והיא נפגעת, יש לנו פגיעה בעצבים ההיקפיים, והסימפטומים באים לידי ביטוי בצורה של כפפות וגרביים. אתם רואים פה בתמונה, ואתם רואים פה את הכפפות ואת הגרביים, אז ככה זה בא לידי ביטוי. זה לא בא לידי ביטוי בחלקים היותר מקורבים בגוף, כי שוב פעם, הפגיעה היא היקפית, היא רחוקה מהאמצע. והיא תלויה במינון, זאת אומרת, ככל שמקבלים יותר טיפול, אנחנו מדברים על טיפול כימותרפי, נדבר ספציפית על התרופות, אז זה יכול, זאת אומרת, ככל שמקבלים יותר מהטיפול, יותר מהמינון של התרופה, התופעות יהיו יותר משמעותיות, וההתקדמות בדרך כלל של הנוירופתיה היא מהירה ופרוגרסיבית, זאת אומרת, זה לא משהו שהולך לאט, ולכן כשמטופלים במחלקות אשפוז יום שמקבלים את הכימותרפיה, שואלים אותם ואומרים להם אם מרגישים את הסימנים, ונדבר בדיוק על איזה סימנים, שואלים כל הזמן, אם הם מרגישים את זה, הם חייבים לציין אותם בפני האחות באשפוז יום, כי זה מהר מאוד יכול להיות יותר משמעותי. פחות שכיח שיש פגיעה מוטורית, ופה הכוונה שיש פגיעה בעצבים שמעצבבים את השרירים שלנו, וכתוצאה מזה יש חולשה, זה פחות שכיח. במידה וזה קורה, הרופאים לפעמים מה שהם יעשו, הם יעשו בדיקת EMG, שזאת בדיקת הולכה, זה בודק גם את ההולכה של התחושה, אבל גם הם רואים אם יש פגיעה בעצבים המוטוריים. שוב פעם, פחות שכיח, אבל זה גם יכול לקרות. עוד פחות שכיח זה פגיעה במערכת העצבים האוטונומית. והמערכת העצבים האוטונומית היא מערכת שהיא לא רצונית, היא בעצם מבסטת תהליכים חיוניים כמו קצב לב, לחץ דם, מערכת עיכול, הזעה, והיא בעצם משפיעה על תגובה למצבי סטרס והרפיה בגוף. אז זה יכול לשבש את הלחץ דם, דברים כאלה. שוב פעם, זה משהו שלנו יש פחות השפעה, בטח עם התרגול, אבל זה משהו שיכול לקרות בפועל, ואם אתם לא בטוחים תתייעצו עם הרופא. אבל מה שרואים בגדול, שוב פעם, אני לא באה מהעולם האקדמי, אני באה מהבית חולים, מהקליניקה, זה מאוד שכיח לשמוע תלונות של נוירופתיה, ובעצם כשאנחנו מדברים על הפגיעה הסנסורית התחושתית, יש שני סוגים של סימנים. יש סימנים חיוביים, ואז האנשים יגידו שהם מרגישים נמלולים, עקצוצים, חשמל, עם האוקסליפלטין, זה יכול לגרום לרגישות מאוד גדולה לקור, וזה יכול לנוע מנמלולים עדינים לבין תיאורים של אני מרגיש כאילו שמו לי כפפה ויש דבורים בפנים שלא מפסיקות לעקוץ אותי. זאת אומרת, זה באמת ספקטרום רחב, אבל זה הסימנים החיוביים. יש סימנים שליליים שפשוט יש ירידה בתחושה. נכון שאני נוגעת ביד וזה אמורה להיות תחושה, יכולה להיות בגלל הפגיעה הזאת לא מרגישים, או לא מרגישים טוב כמו נגיד באזורים מקורבים, בכתפיים או בירכיים. בשני המצבים, כשיש ירידה בתחושה, אנחנו נסביר בדיוק איך זה עובד, איך המכניזם, אבל זה ישפיע על השיווי משקל. עכשיו, אם הנוירופתיה היא בעיקר בכפות ידיים, וזה משפיע ומפריע ומקשה על פתיחה של בקבוקים, כתיבה, לסגור כפתורים, אם זאת הפגיעה, מה שאני ממליצה במצבים האלה, לפנות לריפוי בעיסוק. שוב פעם, שירותי ריפוי בעיסוק וגם פיזיותרפיה, הם קיימים בכל בתי החולים בארץ וגם בקופות החולים.
כולם זכאים לזה, בדרך כלל צריך הפניה מהרופא ואתם יכולים לקבל את זה. אז הריפוי בעיסוק הם באמת עובדים על המוטוריקה העדינה. ברגע שזה קורה ברגליים, אני במשקפיים שלי בתור פיזיותרפיסטית, אני דואגת לגבי השיווי משקל, ותכף נבין למה. עכשיו צריך להבין שהנוירופתיה הזאת, הפגיעה הזאת, היא מגבירה את הסיכון לנפילות פי 3. ובאופן עקרוני אנחנו יודעים שבתחום האונקולוגי, אנשים שהם מטופלים אונקולוגיים, הסיכון שלהם לנפילות הוא 50% יותר גדול. זאת אומרת, סיכון גדול לנפילות, ונפילות זה דבר מסוכן, כי אפשר לשבור עצמות ואפשר לפגוע בכל מיני דברים, ואז מאוד קשה להשתקם מזה, ועוד יותר כשזה קורה במהלך טיפולים. זה פשוט מקשה, וזה דבר שאנחנו מנסים להימנע ממנו. ו30% מהמקרים של נוירופתיה יכולה להפוך לכרונית. אז בעצם כשאנחנו מדברים ספציפית על נוירופתיה פריפרית, זאת אומרת פגיעה בעצבים, במערכת העצבים ההיקפית, שהיא מושפעת בגלל הכימותרפיה. זה מה שאנחנו מדברים עליו היום, כי יש עוד אנשים, יש אנשים שסובלים מנוירופתיה, יש להם פגיעה במערכת העצבים לא בגלל כימותרפיה. הסיבה הכי שכיחה שרואים זה סכרת. למשל, המטופלים סכרתיים, זה יכול לגרום, הפגיעה הזאת יכולה לפגוע בעצבים ההיקפיים. הטיפול, ההתערבות שאנחנו מציעים היום, היא ספציפית לאנשים שיש להם נוירופתיה פריפרית מושרת כימותרפיה. עכשיו, לא כל התרופות הכימותרפיות, יש תרופות מסוימות, שנדבר באמת על האוקסליפלטין היום. עכשיו, בשביל להבין איך זה משפיע על השיווי משקל, אנחנו צריכים להבין מה בעצם מייצב אותנו בחיים, ואיך עובדת מערכת השיווי משקל. אז בעצם, מה המערכת שיווי משקל שלנו? היכולת שלנו, השיווי משקל הוא היכולת שלנו לשמור את עצמנו יציבים בכל מיני מצבים. המערכת שאחראית על השיווי משקל, היא מורכבת ממספר מרכיבים שעובדים ביחד. הם צריכים לעבוד ביחד כדי שלא ניפול. ואם אנחנו נבין את המנגנון הזה, איך שהוא עובד של השיווי משקל, אנחנו נבין איך אנחנו נרצה למנוע נפילות ולשיפור יכולות פיזיות. אז יש לנו 3 מרכיבים עיקריים של מערכת שיווי המשקל. אז המערכת הראשונה זה האוזן הפנימית, זה נקרא המערכת הווסטיבולרית, וזה בעצם שיווי המשקל הפנימי שלנו. בתוך האוזן הפנימית יש קריסטלים שהם בעצם, האחריות שלהם להבין את תחושת הכיוון והתנועה של הראש. בתור פיזיותרפיסטית חשוב לי לציין, לא קשור, אני מוציאה את זה מסוגריים, יש אנשים שסובלים מסחרחורות, אם הסחרחורות נובעות באמת מהאוזן הפנימית, מהקריסטלים האלה, שיש שם איזושהי בעיה, יש תחום בפיזיותרפיה שנקרא פיזיותרפיה וסטיבולרית, והיא מטפלת בבעיה הזאת. מפה בא המונח פיזיותרפיה וסטיבולרית. החלק השני, המערכת השנייה, זה המערכת של הראייה, העיניים שלנו. אנחנו רואים מה קורה, אמרתי לכם מה קורה פתאום בחדר מדרגות, שהאור נסגר, פתאום יש לי חושך, יש לי פחות פידבק, אני מקבלת פחות משוב מה קורה מסביבי, וזה מאתגר את השיווי משקל שלי. בעצם בזה שאני רואה, זה מכוון את הגוף שאני הולכת ברחוב, פתאום אני רואה שיש מרצפת שהיא לא במקום והיא עלתה, פתאום אני רואה מישהו טס לידי עם קורקינט ממונע, כל הדברים שקורים ביום יום, קורים ועוברים, אני שמה לב ולכן אני מכוונת את ההליכה שלי ואת התנועה שלי. המערכת השלישית זה המערכת התחושתית, הסומטו-סנסורית, התחושה העמוקה שלנו. ובעצם היא כוללת קולטנים בתוך השרירים והמפרקים והאור. והיא אחראית על התחושה של המיקום שלנו בחלל. פה המערכת הזאת נפגעת כשיש נוירופתיה. היא לא יודעת למקם את עצמי טוב בחלל. ואז נניח חלילה אני יורד במדרגות ופתאום יש חושך, אז 2 מערכות שלי מאותגרות, ואז הסיכון אפילו יותר גדול לנפילות. אז בתור התחלה נדבר על מרשם לפעילות גופנית, וזה כמו שאמרתי בהתחלה, כולם כאורח חיים בריא מומלצת להם פעילות גופנית. בעצם אנחנו מדברים על 2 כדורים, אני מדברת על תרגילי כוח, אוקיי? זה תרגילים כנגד התנגדות, זה יכול להיות יוגה, זה יכול להיות פילאטיס, זה יכול להיות עבודה בחדר כושר, או כמו שאני עובדת ברמב"ם, כי אני עובדת בחדר רופא, יש לי רצועות כושר, אפשר לעשות כמה משקולות, אפשר לעשות יופי של תרגילים, תרגילים כנגד התנגדות. זה חלק אחד
מהמרשם של פעילות גופנית. עכשיו, אם תחשבו בן אדם שיש לו בעיה של שיווי משקל והוא גם נורא חלש, הוא קודם כל חייב שיהיו לו שרירים חזקים כדי שיהיה לנו עם מה לעבוד. אז זה הכדור הראשון, אנחנו רוצים לחזק את השרירים, מה גם שכשהשרירים שלנו יותר חזקים, המטאבוליזם עובד יותר טוב של התרופות הכימותרפיות, וזה מפחית תופעות לוואי. אז אנחנו מאוד נרצה לעשות תרגילי כוח, לפחות פעמיים בשבוע. בסדר? זה חלק אחד. הכדור השני שלנו, זה מה שאנחנו רואים פה באמצע, אנחנו רואים את האופניים, פעילות אירובית. פעילות אירובית יכולה להיות הליכה, יכולה להיות שחייה, רכיבה על אופניים, פעילות בה אנחנו עובדים עם שרירים גדולים לאורך זמן. כמה דקות, חצי שעה, שעה, כשהמינון המבוקש, המומלץ, הוא לפחות 150 דקות בשבוע, כשעדיף לחלק את זה במנות קטנות, זאת אומרת נגיד 30 דקות, 5 פעמים בשבוע. זאת ההמלצה, ועצימות בינונית, הכוונה, נגיד אני הולכת, שאני יכולה לדבר בקצב שאני מדברת איתכם עכשיו, תוך כדי ההליכה. אם אני הולכת נורא נורא לאט ואני כבר יכולה לשיר, זה קצת איטי מדי ואני לא אקבל את כל האפקט הרצוי. אם אני כבר בקושי משחילה, למי שמאוד בכושר ויכול לרוץ, ואז כבר קשה לדבר תוך כדי, אין בעיה, אבל למי שמתחיל, ואז גם המינון הוא יותר קטן, זה חצי מהזמן, 75 דקות. אבל מי שרק מתחיל, 150 דקות של פעילות אירובית זה מספיק. בזמן הכימותרפיה, מי שעושה 150 דקות לא להוריד, אבל למי שנורא נורא קשה ללכת ולהגיע למינון הזה, אז מדברים אפילו על פחות, מדברים על 90 דקות בשבוע, כי זה מאוד קשה. ועכשיו, שני הכדורים האלה, התרגילי כוח והפעילות האירובית, מי שפחות או יותר מגיע להם לאט ובזהירות והוא שם, מעולה פשוט להמשיך. מי שממש רחוק, לא מסוגל ללכת 5 דקות ברצף, בקושי מסוגל לקום מהכיסא ללא עזרת ידיים, מצבים כאלה אני מאוד ממליצה לבקש הפניה לפיזיותרפיה. שוב פעם, יש את זה בבתי חולים, יש את זה בקופות חולים. עכשיו, זה לא השיווי משקל, אבל חייבים לעשות את התרגילים האלה, ובנוסף להוסיף את השיווי משקל. זה מה שאני אומרת בתור פיזיותרפיסטית, אבל אנחנו נתייחס לאימון, לשיקום התחושתי מוטורי, אנחנו נדבר עליו. וזה באמת מה שלדעתי חסר, כי אם אנחנו מסתכלים על המרשמים המומלצים, הם מדברים רק על כדור אחד וכדור מספר 2, מה שאנחנו רואים באמצע. הם לא מדברים על השיווי משקל שאנחנו רואים פה בצד שמאל, בן אדם עומד על רגל אחת, לא מדברים על זה, מספיק, ופה אנחנו יכולים לעזור. אז אפשר לשאול שאלה, סליחה? כן, כן. אוקיי, רציתי לשאול, אם את מדברת במונחים של 30 דקות ביום, כן. אפשר לשאול מבחינת צעדים, את יכולה להגדיר לנו כן, נגיד, כן. בצעדים זה, המספר שמומלץ הוא 7,000 עד 9,000 צעדים בממוצע ליום. זה לא מעט. כן, זה לא מעט זה עכשיו. לא מעט. עכשיו עכשיו, עוד שאלה, כן, אם למשל אני אימא ל3 ילדים ויוצא לי להתנועע מפה לשם עם הילדים ונספרו לי, לא יודעת מה, 7,000 צעדים, זה בדיוק, נחשב טלפון, או לא? בדיוק. הכל נספר, זה בנק. כל מה שנכנס עכשיו, בדיוק, זו דוגמה מעולה. מישהי כמוך, שאת אומרת, את כל היום מתרוצצת ואת פה ושם, אז תספרי את הצעדים ביום, וזה אם את עם הטלפון, מי שלא עם הטלפון עליו כל כן. הזמן, אז יש צמידים, באמת יש צמידים זולים, קונים אותם בכל מיני חנויות אונליין, 100 שקל, 200 שקל אפשר למצוא צמיד שסופר צעדים, אז זה ולא, מספיק, זאת אומרת, אני לא צריכה להשלים עוד 30 דקות. לא, יש אנשים סבבה. שבמהלך היום צוברים מספיק צעדים, ואין צורך, וזה נקודה מצוינת שאת מזכירה. אז זה אוקיי. לגבי, כן, זה לגבי פעילות אירובית. עכשיו, אני כן. אשאיר בסוף זמן לשאלות, אני אשמח לענות, אבל פשוט כי עכשיו מגיע החלק הקצת יותר כבד של הנושא, כי אנחנו מסבירים פה על המאמר ועל מה זה בעצם אומר האימון הסנסורי-מוטורי. וחשוב לומר כהקדמה לזה שמבחינת האונקולוגים, כשמישהו יש לו נוירופתיה, לפי ההמלצות שלהם, של הארגונים הגדולים החשובים באונקולוגיה, למשל האסקו, American Society of Clinical Oncology, הם נותנים המלצות רק שמבוססות על מחקרים מאוד גדולים,
עם הרבה מאוד אנשים שהם מוכחים בצורה, מבוקרים אקראיים, רק על סמך זה הם ייתנו המלצה. עכשיו, אם חושבים על זה, כן, רוב המחקרים הבאמת גדולים עם אלפי אנשים, הם עולים הרבה כסף, ולכן הם בדרך כלל של חברות תרופות, כי יש מי שיממן אותם. בעולם של הפעילות הגופנית, יש פחות מימון, ולכן אין המון מחקרים, אבל אני חייבת לציין, אני מעבירה את הקורסים, אני קראתי מספיק מאמרים, ולא מאוד קטנים, והם הראו שהשילוב, כמו שאמרנו בשקף הקודם, תרגילי כוח ופעילות אירובית, מפחיתים את הסימפטומים של נוירופתיה. בסדר? זה כבר, אבל המאמר הזה הוא יותר מסודר, ומשהו רצו לבדוק, האם האמון הזה, הסנסורי-מוטורי, יכול למנוע את התופעת לוואי הזאת של הנוירופתיה הפריפרית. עכשיו, מה שהם מצאו, הם מצאו שהוא כן, האימון הזה משפר את הפלסטיות העצבית, הוא יכול לעורר התחדשות של העצבים הפריפריים תוך כדי הכימותרפיה. ובעצם מה שהם עשו במאמר הזה, במחקר הזה, השתתפו 158 משתתפים, זה נעשה בכמה מרכזים רפואיים בגרמניה, הם אנשים מעל גיל 18, והמטופלים קיבלו טיפול כימותרפי, או האוקסליפלטין, שזה טיפול מקובל בסרטן המעי הגס, או וינקה אלקולויד. אלה התרופות הכימותרפיות, וחילקו אותם לשלוש קבוצות, אוקיי? קבוצה אחת עשתה את האימון הסנסורי-מוטורי במשך 3 עד 12 חודשים, קבוצה אחת עשתה רטט גוף מלא, ואני אסביר מה זה, ונבין מה זה אומר, וגם 3 עד 12 חודשים, והקבוצה האחרונה, קבוצת הביקורת, 50 אנשים, הם קיבלו רק כימותרפיה ללא התערבות, הם לא קיבלו אימונים, ללא תרגול, אבל נתנו להם אחרי המחקר, אחרי 3 חודשים שנה, גם אפשרות לקבל את ההתערבות הזאת. ובעצם הם ניסו לראות אם האימונים האלה מפחיתים את הסיכון לפתח את הנוירופתיה במהלך טיפול כימותרפי. ומה שהם ראו, האימון, אז מה בעצם זה אומר האימון הסנסורי-מוטורי? זה תרגול שהמטרה שלו לשפר את התאום בין התחושות שמקבלים נכון ברגליים לתנועות הגוף, כדי לשפר את היכולת לשלוט על האיזון בתנועה. התת קטגוריה של תרגול כזה זה אימון שיווי משקל, שבעצם אנחנו מנסים לשלוט על היציבה שלנו על משטחים לא יציבים. דוגמאות למשטחים לא יציבים מהקליניקה, פיתה, זה קיים גם בחדרי כושר, נכון? עומדים על זה. עכשיו, אני אומרת את זה פעם אחת, ואולי אני אחזור על זה. בזהירות. מי שנפל בחצי שנה האחרונה, בבקשה לא לבצע את זה עד שאתם מקבלים באמת, תראו רופא, תבקשו אישור לעשות תרגול, צריך מאוד להיזהר, צריך תמיד, כאילו, אם מישהו נפל, צריך לקבל הדרכה דרך פיזיותרפיסט. אם מישהו לא בטוח, תמיד להיזהר, לעבוד ליד משטח יציב, לעבוד ליד שולחן, לעבוד ליד משטח שיש יציב, כי אפשר ליפול וזה מאוד מאוד מסוכן. בסדר? אז אני פשוט מראה דוגמאות איך זה נראה בשטח, כי זה לא דברים תיאורטיים, זה דברים שעושים בקליניקה, זה דברים שעושים בחדר כושר. עוד דבר, אתם תכף תראו, יש שקף עם תרגילים, יש לי כזה מין משטח ספוג, ואז עומדים עליו, אם אני עומדת על הרצפה שהיא קשה, יש לי הרבה יותר תחושה ברגליים, נכון על מה אני עומדת. לעומת זאת, אם יש לי משטחים כאלה שהם לא יציבים, זה מאתגר אותי. אבל אני חייבת לציין שבתור פיזיותרפיסטית גם אני אומרת לאנשים, תנסו לעשות את התרגול על הרצפה, בסדר? שהיא קשה, כן? על הרצפת כאילו שיש או רצפות או על פרקט. אפילו אם תעברו למשל לעמוד על מגבת, יש פחות תחושה, יש כאילו פחות, התחושה משתנה וזה כבר מאתגר. אז לא צריך ציוד גם יותר מדי מתוחכם, מספיק לעמוד על רצפה, מספיק לעמוד על אפילו לקחת מזרון דק יוגה, וזה כבר יכול לאתגר את המערכת, ואני אראה כל מיני דוגמאות של תרגילים, אבל שוב פעם, מאוד בזהירות, זה באמת דבר שיכול להיות מסוכן. אז אנחנו חוזרים למחקר הזה, אז האימון, אז בעצם מה שהם עשו במחקר הזה, מי שעשה את האימון הסנסורי-מוטורי, הם עשו תרגול של שיווי משקל, והם
אל תשכחו, אנשים פה במהלך כימותרפיה, אז יש אנשים שאפילו לעמוד, כן, על הרצפה היה מאתגר, ולכן לפעמים הם נשענו על המיטה, מיטת בית חולים, או נשענו על הקיר, ועדיין, כי יש הבדל, למשל, אם השיווי משקל שלי לא טוב, ואני מחזיקה את הכיסא עם הידיים שלי, שתי הידיים נורא חזק, זה הרבה תמיכה, אבל לפעמים אפילו להחזיק עם שתי אצבעות, זה קצת תמיכה וזה קצת עוזר לי לייצב. אז עושים, יש, שוב פעם, מי שיכול לעשות את כל התאומים האלה באמת במידה ויש בעיות של שיווי משקל, פיזיותרפיסטים יודעים איך להנחות, אנחנו יודעים לבדוק את השיווי משקל ואנחנו יודעים להתאים תרגילים. אז לפנות אלינו בבקשה. אבל פה אנחנו מראים דוגמאות. אז זהו, אז האימון בעצם מתבצע על ידי הפחתת היציבות והוספת משימות. אז למשל, אפשר להגיד להרים את היד תוך כדי, לסובב את הראש. למשל, אם עומדים ומסובבים את הראש, עומדים נגיד על רגל אחת, זה מאוד קשה. אם את, שוב פעם, בזהירות, תמיד ליד משהו יציב, אבל זה פשוט מגביר את הדרגת קושי. וזה כמובן, הרמת קושי הותאמה לפי המטופלים, כל תרגיל שהם עשו, אז מה שהם עשו בתרגילים, הם עמדו על משטח לא יציב, ואז עשו תרגיל כוח, למשל לקחו משקולת ועבדו על חיזוק של הזרועות. כל תרגיל בוצע 3 פעמים, עם הפסקות בין החזרות, כדי לאפשר התאוששות של העצב. עשו הפסקות בין התרגילים, בערך 40 שניות, והן היו חיוניות כדי למנוע עייפות, וכל מטופל עשה משהו כמו 3-5 תרגילים בכל מפגש. זה החלק הסנסורי-מוטורי, ושוב פעם, הקבוצה השנייה היא עשתה טיפול אימון של רטט גוף מלא. מה זה האימון רטט גוף מלא? זה המכשיר הזה שאתם רואים פה בצד שמאל, אתם רואים אותו, עומדים על המשטח הזה שעל הרצפה ומחזיקים את הידיות כדי לא ליפול, והוא רוטט, הוא פשוט, כמו שזה נשמע, הוא זז, והוא זז נורא מהר. כל מפגש בעצם היו 4 סטים של רטט שנמשך בין 30 ל-60 שניות, בתדירות מאוד ספציפית, באמפליטודה מאוד ספציפית, והתדירות הייתה המרכיב העיקרי, כי כשזה בתדירות שונה, זה גורם, השרירים בעצם כאילו עובדים כדי לא ליפול. והם שינו את זה לפי שינויי משך הזמן או המנח של המטופל, ובין הסטים האלה הם נתנו להם דקה מנוחה. עכשיו, כשהמטופלים עמדו פה על המשטח הזה, המליצו להם להשתמש בנעליים דקות או גרביים צמודות כדי שלא יחליקו, והם ביקשו מהם לעמוד על הבעונות, בסדר? לא לעמוד על כל כף הרגל, אז זה עוד יותר מאתגר, נכון? לא על הכל על כף הרגל. למי שהיה קשה, אז אמרו, תשימו את הכפות רגליים, אבל תשימו יותר משקל על החלק הקדמי של כף הרגל. מכל הסיפור הזה, מה שאנחנו רואים, זה שהממצאים של המחקר הזה הדגימו שבקבוצת הביקורת, בואו נתחיל, אנשים שלא עשו את האימונים, לא עשו את האימון של הרטט ולא עשו אימון של התרגול השיווי משקל, 70.6% מהם פיתחו נוירופתיה. 70%, זה מספר גדול. לעומת האנשים שעשו אימון רטט, שם רק 41.2%. זה ירידה משמעותית, רק 40% לעומת 70% פיתחו נוירופתיה, אז גם זה היה יעיל, אבל מה שהיה הכי יעיל, האימון הסנסורי תחושתי, התרגול של השיווי משקל, רק 30%, זאת אומרת זה פחות מחצי מהאנשים, לעומת קבוצת הביקורת, פיתחו נוירופתיה. אז זה מחקר מאוד מעודד, שבאמצעות תרגילים, שתחשבו, זה לא תרופות, זה דבר שממילא מומלץ לעשות תרגילים, בעזרת התרגול הזה אפשר להפחית את הנוירופתיה. אז אני חושבת שזה דבר נהדר. כמו שאמרתי כמה פעמים, צריך לבצע את התרגילים בזהירות ובאחריות, וצריך להתייעץ עם איש מקצוע מוסמך כדי להתאים את התרגילים. זה לא תרגיל שהולכים לחדר כושר ומבקשים מהמאמן לתת משהו, אם באמת למישהו הייתה נפילה או הוא מרגיש מאוד לא יציב, כדי למנוע נפילות או פציעות. זה נקודה מאוד מאוד חשובה. לפעמים כל מה שצריך, זה צריך פעם מפגש 1 או 2 עם פיזיותרפיסט, לקבל את ההדרכה, לקבל את מה שצריך, את התרגילים, ואז אפשר לעשות אותם. עכשיו,
אני ניסיתי להבין מהמחקר איזה בדיוק תרגילים, איך זה נראה, ולא קיבלתי כל כך הרבה מידע, אבל אני חושבת שמה שהיה מעניין, ראיתי מאמר אחר מ-2021, גם נעשה בגרמניה, הוא לא חזק כמו הממצאים של המאמר שפירטנו היום, אבל אני חושבת שמה שמאוד יפה פה, אתם רואים פה דוגמאות מאוד יפות של התרגול, אני חושבת שזה מה שיפה פה. אז אתם רואים בתרגיל מספר 8, בסדר? עומדים על רצפה ועומדים עם הרגליים צמודות. עכשיו, כשהרגליים צמודות זה יותר קשה לעומת, יש אנשים, אם באמת השיווי משקל נפגע, אם הם יעמדו על בסיס רחב, עם פיסוק רחב, הם יהיו יציבים. תגיד להם לעמוד עם הרגליים צמודות, אז הם יכולים לאבד את השיווי משקל, כי הבסיס הוא צר יותר. אבל פה גם עומדים על בסיס צר וגם ביקשו לסגור את העיניים. עכשיו, שוב פעם, אני לא הייתי נותנת למטופל לעבוד ככה באמצע החדר, תמיד לעבוד ליד משטח יציב, מיטה, מיטה טיפולים היא גבוהה, כיסא, קיר, משהו יציב. אבל זה תרגיל למשל יחסית בדרגת קושי לא גבוהה במיוחד, לא נמוכה מדי. אז זה דוגמה לתרגיל אחד. תרגיל מספר 10, אנחנו רואים ששוב פעם רצפה קשה, רצפת פרקט, העיניים פקוחות, ובעצם הם הולכים כאילו על חבל, בסדר? זה נקרא גוס מרץ', אבל כאילו הולכים הליכה על חבל, וכשהולכים על בסיס צר זה יותר מאתגר. אז זה נגיד גם תרגול שהוא, שוב פעם, אתם רואים, לא צריך, אפשר לעשות את זה בבית, תסתכלו על הרצפות, תלכו, אבל שוב פעם, אם מישהו לא יציב, תעשו את זה במסדרון קרוב לקיר. זה דוגמה לתרגילים יחסית בדרגת קושי נמוכה יותר. באמצע אנחנו רואים למעלה תרגול עם הארקס, אוקיי? שוב פעם, מישהו בבית, גם מזרון יחסית קטן של יוגה יכול לאנשים מסוימים להיות מספיק מאתגר, אבל פה זה מאתגר לעמוד על הספוג הזה, ובעצם שם עם עיניים פקוחות, ומרימים את העקבים למשך 2 שניות ומורידים, פשוט עלייה על הבעונות. אז זה תרגיל קצת יותר מתקדם, זה דוגמה לתרגיל נוסף. התרגיל למטה באמצע עם עיניים פקוחות, עומדים על, רק רגע, אני אזיז פה כי אני לא רואה מה שקורה למטה, חכו רגע. אז זה תרגיל כבר יותר מאתגר, אתם רואים שהיא עומדת פה על רגל אחת, על המזרון הזה, וברגל אחת היא מגלגלת את הכדור קדימה ואחורה. זה כבר יותר קשה, שוב פעם, אני לא הייתי משאירה אף מטופל שלי ככה בלי משהו לידו. בתרגילים הקשים שאני חייבת לציין הם לא קלים, גם אם אני אתרגל אותם זה לא כל כך פשוט, אבל אני חושבת שמה שיפה, אני חייבת להגיד מניסיון קליני, מה שיפה בתרגילים של השיווי משקל משתפרים. אם עושים אותם הגוף לומד והוא משתפר. אז אני למשל, אני מודדת אנשים באיזה מצב קשה להם להישאר בשיווי משקל, ואני אומרת להם, עד שבוע הבא אני רוצה לראות שאתה מסוגל לעמוד יותר זמן, כאילו במצב שהם עומדים ללא תנועה. ואז אנחנו משלבים גם תנועה, שזה דרגת קושי יותר גבוהה, אבל הדברים האלה משתפרים מאוד יפה, אם עובדים עליהם. ולכן זה משהו שאני חושבת שבתור פיזיותרפיסטית זה מאוד יפה לראות. אבל שוב פעם, בצד ימין, באדום יש לנו תרגילים הרבה יותר קשים. פה היא מדגימה תרגיל עמידה על רגל אחת על מזרון, אז זה עוד יותר קשה. גם לא על הרצפה, על מזרון, על רגל אחת, והיא צריכה להעביר כדור מלמעלה למטה. וזה לא קל, זה לא קל. זה תרגיל יותר מאתגר, ופה למטה התרגיל האחרון אנחנו רואים שהיא בעמידת עקב אחרי אגודל, שזה גם בסיס צר אז זה יותר קשה, עיניים סגורות, והיא בעצם מה שהיא עושה פה, עם העיניים סגורות אז בכלל מאתגר, והיא פשוט מעבירה את הכדור מיד ליד. בסדר? וכאילו היא מעבירה אותה למעלה, מורידה את הידיים ומעבירה את הכדור פעם ימין ופעם שמאל. זה תרגיל קשה, אבל כמו שאתם רואים, לא צריך ציוד מאוד מתוחכם. כן, אני מאוד ממליצה, אם מישהו באמת מרגיש מאותגר, תבקשו הפניה לפיזיותרפיה, נתאים לכם את התרגילים המתאימים לפי המצב שלכם, וזה יכול להשתפר, וכמו שאנחנו ראינו,
זה יכול להפחית את הסיכון לפתח נוירופתיה, כשבאמת אין עוד הרבה דברים אחרים שאפשר לעשות בצורה אקטיבית ולא טיפול תרופתי, וגם הטיפול התרופתי הוא לא מונע, הוא פשוט, אם יש למשל כבר נוירופתיה, אז אומרים טוב, אז תיקח סימבלטה או ליריקה, אבל זה באמת אחד הדברים שהם יכולים להפחית את הסיכון לפתח את התופעת לוואי הזאת, ולכן זה מאוד מומלץ. ערב טוב לכולם. תודה דור.